רגעי ההתרגשות והשמחה על שחרור החטופים יצרו גם רגעי אחדות מדהימים בעם. ולצידם עלו וצפו רגעי תרעלה של מחרחרי ריב ומדון, שמשום החושבים שיצליחו להחזיר אותנו צעד אחורה. אחד מהם צייץ ככה סתם להנאתו. מזל ששחרור החטופים התרחש אחרי כניסת שבת, וזכינו לחזות באחד הרגעים המרגשים בתולדות המדינה, בלי לחוות מסביב את הרוע של מכונת הרעל. אז אמר אביב גפן בחר לתקוף את ערוץ 14, כיוון שלא שידר בשבת את רגעי השחרור. עכשיו תראו חברים, אנחנו נמצאים בתקופה שבה הציוצים הארסיים שלכם ברשת, הם באמת ההצרה הכי קטנה שלנו. עברנו דברים קצת יותר קשים מתרעלנים שבוחרים להיכנס בציבור ענק, שומר שבת ומסורת, שחלק ממשפחות החטופים עצמן נמנע עליו. וגם כנראה שלא סיפרו לכם שזה קצת פחות עדכני להסיט ולפלג בין חלקים שונים בעם. רוצים לדעת מה כן? לכו לשטחי הכינוס ותראו לוחמים משרתים יחד שכם אל שכם. תראו איזה תעודה אדירה קיבל שלט שנתלה בלובי של בניין שמעדכן שומרי שבת על שחרור חטופים. תציצו בקבלת השבת המרגשת שהתקיימה בערב שבת באופקים. אתם מבינים? השבעה באוקטובר הפך לקו פרשת המים גם בענייני אחדות. נזכרנו שמול אויב ברברי אין לנו ברירה אלא לחיות יחד ואפילו לדעת לפרגן כשצריך. אולי אנחנו לא מסכימים עם הדרך, וכן, יש גם אינטרסים פוליטיים מתחת לפני השטח. אבל אם מתעלים לרגע מעליהם, רואים כאן עם שקם בוקר אחד ונזכר שאין לו פריבילגיה להתכתש אחד עם השני. פשוט כי אין לנו זמן לזה. או יותר נכון, האויבים שלנו לא ממתינים לנו כדי שנתאחד. הם עוקבים אחרינו ברשתות החברתיות, מוחאים ידיים בהנאה כשצף הפלגנות, או מקבלים ממנה רוח גבית. הציוצים הרעילים שלכם ברשת משרתים מטרה אחת, והיא חיזוק החמאס. ולכן, אנחנו הרוב השפוי בוחר לשתוק, לא להגיב ולא להציס. המטרה שלנו היא ברורה, השמדת האויב. ואתם יודעים מה? אפילו הציוצים שלכם פשוט לא יגרמו לנו לסגת.